לאכול מרק תימני בליל שבת קודש, נוהגים לאכול מרק תימני. מה אני הסתפקתי? תמיד כשאנחנו מוצאים את הקלחת, המצקת, כן? תמיד כשאנחנו מוצאים את המצקת, אני רגיל לשטוף אותה תחת הברז. אולי לפעמים יש אבק, יש כל מיני דברים. ואז אנחנו, אחרי ששטפתי את הקלחת, באתי להכניס את המצקת לתוך הסיר של המרק תימני. אתה מוציא את המרק מהפלטה, שם אותו על השיש, מגבת, שם את זה, לא על השיש, למה זה שאני תעצבן עליך, שם מגבת, ואז אתה שם את הסיר על המגבת, פותח את המכסה, ולוקח את הקלחת ומכניס בפנים בתוך המרק. איך שבאתי להכניס את המצקת לתוך הסיר של המרק, פתאום, אופ, אני שטפתי אותו לפני כמה רגעים, ויש טיפות של מים שנמצאים על מה? על המצקת. ויש בזה, סיר, זה מה זה? זה כלי ראשון. זה כלי ראשון שמשל לכולי עלמא. יש לנו עובדיה, דומה לזה, זה לא בדיוק מה שאני אומר. יש למרן עובדיה יוסף זכר צדיק קדוש לברכה, תשובה זה לגבי אנשים שאוהבים לשתות קפה או תה בשבת, ובדרך כלל הרבה אנשים שמוצאים את הכוס מהקרפה, בדרך כלל לא שהם שוטפים אותו תחת הברז, או יש כאלה שוטפו כוס, ויש עליו טיפות של רסיסים, של מים, ואז הרב עובדיה כותב תשובה, האם מותר לשפוך מים חמים ישירות על מה? על הכוס הזאת, או מי שמכין מטרנה לילדים, מצוי מאוד זוגות צעירים, יש להם תינוקות של בית רבן, שנה, שנתיים, עד גיל שלוש, יש כאלה גם קצת אחרי גיל שלוש, שותים סימילה גם מטרנות, אתה שוטף את הפקמה של התינוק, שוטף גם את הבקבוק, ואז אתה מנער את המים, יש טיפות של מים. עכשיו, איך מכינים בשבת סימילה, מי שלא יודע, וגם כולם צריכים לדעת את זה, לוקחים את הבקבוק, שם אותו מתחת למים המותחים, שמים דוגמה 80 מים מותחים ו-100 מים קרים, זה 180, 3 כפיות, הילד שותה את זה באהבה. אז שאלה ראשונה, ברגע ששמנו את המים הרותחים, יש טיפות של מה? של מים הקרים מהברז, אתה שם את המים הרותחים, אתה משל את הטיפות, זה א', ב', גם אם זה יבש, מותר לשים אז אחרי זה מים קרים? זאת אומרת, יש לך בקבוק של תינוק, שם את המים הרותחים בתוך הבקבוק, אחרי זה אתה שם מים קרים, או מהמתקן או ממעדן, זה לא משנה. אז לשים מים קרים בתוך מים חמים, מה אני? זה מותר, כי הבקבוק של התינוק הוא כלי שני. וכלי שני לא מבשל כלל בעיקר, זה מותר. אבל לשפוך מים רותחים לתוך הבקבוק של התינוק, שיש על זה טיפות, זה מותר או אסור? שוט הלכות משה, פסק שזה חילול השם. הלכות משה אומר, זה חילול שבת, למה? כי יש שם טיפות שהן מהברז, הן לא מבושלות, ואתה שופך עליהן מים רותחים על הטיפות האלה, אתה מבשל אותן. ויראו מכלי ראשון, מבשל כדי קליפה, לדעת מה בסימן, שין י"ח, וגם במדעי סימן ס"ח. זה שתי מקומות, שירו מכלי ראשון, משה כדי קליפה, וכך כתבו התוספות במסכת שבת בדף מ"ב. זה אסור, אומר הרב משה. גם אור לציון, בחלק ב' בתשובות חכם לציון, גם הוא כותב, אם אישה עכשיו רוצה עכשיו לשפוך מים מותחים לתוך הבקבוק הזה של התינוק, או לתוך כוס ששטפת אותו מתחת הברז, יש מזה מה איסור דאורייתא. בא הרב עובדיה וכתב תשובה נפלאה בדבר. למה? תראו זה יופי. אומר הרב עובדיה, תגיד, יש לי שאלה. כשאתה שופך מכלי ראשון על גבי הכוס הזאת או על גבי הבקבוק הזה, שיש בו טיפות, יש לך כוונה לבשל את המים? יש לך כוונה? לא. שיש עוד חושב של שאלה? תגיד לי, בן אדם מדליק את האור בשבת. אוי, לא התכוונתי. חיללת שבת או חיללת שבת? אז מה אכפת לי אם התכוונת, כן, או לא התכוונת? מה אכפת לי? לא הבנתי. מה זה משנה אם התכוונת או לא התכוונת? אתה עכשיו, אדוני היקר, אתה חיללת שבת. אתם יודעים, גם אדם שגירד בראש בשבת, אתם יודעים את זה. אדם גירד את הראש בשבת ומהרופק הדליק את האור. כן. הוא התכוון או לא התכוון? והוא לא הדליק את האור או לא הדליק את האור? הוא הדליק את האור. כן. פה זה קצת שונה, פה זה מתעסק. הוא התכוון מלכת היתר, נדלק לו האור, טוב, זה משהו אחר. אבל פה הוא מלכתחילה, הוא מערה מכלי ראשון, על התקמו אומר, אני לא מתכוון. מה זה לא מתכוון? זה שבת תורה שלי. קח את הבקבוק ותנגב אותו כמו שצריך. קח מגבת, לא יודע מה, מגבת טובה, לא מגבת נגבו בתיידן, צריך שיהיה סטריליות. נגב כמו שצריך, ותראה מכלי ראשון. אז מה הרב עובדיה עונה? אתה יודע על מה הרב עובדיה עונה על זה? יפה. אומר הרב עובדיה, תראה איזה עומק, איזה יופי. אומר הרב עובדיה, הטיפות שיש בתוך הבקבוק הזה, זה חצי שיעור. בשביל להתחייב איסור דאורייתא בשבת מבשל, צריך לבשל שיעור של מה? שאפשר לרחוץ בעובר של תינוק. פירוש, לא טיפות, ככה כמות של מים רציני שתוכל לשטוף איבר קטן, אטבל, זה דוגמה. אבל טיפות, אין בזה שיעור, זה נקרא חצי שיעור.
חצי שיעור איזה איסור זה דור, איזה דה רבנן? דה רבנן, ספק דה רבנן מה, פסיק קשה, זה לא נחלה, לא נחלה, לא אכפת לי מזה. ודה רבנן מה הדין? מותר, זה אחד. שתיים אומר, עובדיה, יש לי עוד צירוף. שאדם מערה מכלי ראשון על גבי טיפות של מים. עירוי מכלי ראשון, זה מבשל או לא מבשל? זה מחלוקת ראשונים. מי אמר שעירוי מכלי ראשון מבשל? זה מחלוקת ראשונים. לפי הרשב"ם, בדף ל"ט מסכת שבת, עירוי מכלי ראשון לא מבשל בכלל. אז אומר הרב עובדיה, שתי צירופים יש לי להקל בזה. צירוף אחד, זה איזה שיעור. זה פסיק קשה בדרבנן, זה לא אכפת לזה, זה מותר. צירוף שני, אמר הרב עובדיה, מי אמר שעירוי מבשל כדי קליפה? מי אמר שהוא מבשל? בכלל יש מי שווה בכלל שעירוי מעדין, לא מבשל כלל בעיקר. שימו לב רבותיי עכשיו, נראה מי יענה לי. אני בליל שבת, כל הפלפול הזה רץ לי בראש תוך כדי שאני בא להכניס את המצקת לתוך המרק. פה, האם אפשר להקל? פה, שיש לך טיפות של מים בתוך מצקת, ואתה רוצה לזה תוך המרק, פה צריך יותר להחמיר. למה, למה, למה? כי פה אין עירוי מכלי ראשון. פה, לאן אתה מחית את זה? לכלי ראשון. אז מי זה? בסדר, אבל תראה, הרב יש שתי ספקות. הרב מספק אחד, האם יש בזה פסיק קשה, האם זה שיעור או לא שיעור? כי זה ניסוד רבנן, כן, אבל זה מחלוקת פוסקים. בין הר צבי לשאר הפוסקים, לפני המשנה ברורה בש"מ. אבל צירוף שני מעלים, עירוי מכלי ראשון, אני מושל כדי... זה יפה. בדבר הזה, אתה מכניס לתוך המרק, צריך להיזהר בזה. לא זה שזה איסור מנהלי, צריך להיזהר. לכן מה עשיתי? לקחתי נייר, או מגבת, אני כבר לא זוכר, וניגבתי את הטיפות האלה, ניגבתי את הטיפות, ואז הכנסתי את המצקת לתוך הסיר, שלום ולהתראות. ראיתם פה רבותיי דוגמה פשוטה, שאפשר לחלל שבת בקלי קלי קלות. אתה יכול לחלל שבת, הבנתם אותי? אני אומר בדיעבד, מי שהכניס את זה, לא יודע, צריך להיזהר בזה. כי עירוי זה יותר קל, יש פוסקים שאומרים שזה לא מבשל ולא שום דבר, אפשר לצרף אותם. פה אתה שם את זה בתוך כלי ראשון ממש, לכן צריך מאוד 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 להיזהר בדבר הזה. תראו מה זה בלכות שבת, איך אתה יכול להיכשל בקלי קלות בלכות שבת, אם אתה קצת לא שם לב. שבוע שעבר, מישהו שאל אותי שאלה מאוד יפה, שבוע שעבר, לפני שבועיים וחצי, שלוש, היה בעיר אשקלון, כמה זמן לפני כניסת שבת, היה הפסקת חשמל. וואי, הפסקת חשמל, איזה באסה היה. אה, טעית? מה אתה אומר? אני לא הייתי, הייתי ברעננה, כן. זה נקי היה בזה. בגלל זה, אתה יודע, מה הייתי באשקלון לא היה. לא, אתה יודע, אני לא יודע שמה הזאת, כן. אז כן, היה לנו הפסקת חשמל באשקלון. טוב, אנחנו היינו ברעננה, אין אוף קמינה, טוב. אז מישהו שאל אותי, הרי שיש הפסקת חשמל, תראה איזה יופי. הרי יש לך דוגמה, מה יש לך על הפלטה? חמין? יש לך דגים, יש לך ג'חנון, טוב, זה יעבד. מה, כן, ג'חנון זה לא חתיכה, לא אוכלים את זה. זה אנחנו מקובל, כן. ג'חנון זה בדיעבד, ויש דברים על הפלטה. אז אחד שאל אותי, אומר לי, הרב, תשמע טוב. כשהייתה הפסקת חשמל, אנחנו יודעים בקום ועשה, שעכשיו באים חברת החשמל, והם מתקנים את החשמל עכשיו. אולי עדיף שאני אוריד מהר את האסירים מהפלטה, כי עכשיו, לך תדע, יכול להיות שהם יתקנו את זה בתוך שבת, עוד מעט ייכנס שבת. ומתקנו את זה בשבת קודש, ומתקנים את זה אנשים שהם יהודים גמורים, הוא יהודי גמור, כן? ואז אם הם ידליקו את החשמל, מה יקרה? מה הדין? הם יבשלו את החמין, הם יבשלו כל מיני דברים. הם יחממו את האוכל וכולי. אז אולי כדאי שנמעט בייסורים ונוריד את האוכל מעל גבי הפלטה. אתם יודעים מה עניתי לו? תשמעו איזו תשובה, לעניות דעתי, אין עליה מנוס, אבל שאמרתי. תגיד לי, יש לי שאלה הלאה. שכונה שיש בה הפסקת חשמל, אפילו שלושה בניינים, לא יותר מזה. תגידו, יש לי שאלה. הם חייבים על פי ההלכה לתקן את זה, אפילו בייסורי דאורייתא חמורים. חייבים. מספיק שיש בבלוק הזה אחד. שהוא חולה דיאליזה, אם לא יהיה לו חשמל, השם ישמור וצריך יכול למות. או אם יש לך בשלושה בלוקים, יש לך מספיק תינוקות של בית רבן. שהם חייבים מכשירי אנלציה. יש תינוקות שחייבים אנלציה. אתם יודעים, שהראיתי לאחד הרבנים, הראיתי לו תשובת הגאון החזון איש, שאחד התפלפל איתי, אמרתי לו, עכשיו התפלפל איתי, צדיק, אני לא יודע בכלל שלא יתבעו אותך בשמיים. למה? אתם יודעים שיש ילדים היום, מגיל שנתיים, שלוש, יש דבר כזה שנקרא ברונכית. גאים את זה?
לא צריכים שלא תכירו את זה, כן? אני פעם לידה שלי בליל שבת, היה לה שיעול של כלב, ככה, כמעט החנקה לשם שמור. לקחתי אותה ישר, 10 דקות הליכה מהבית שלי, זה, נו, זה טרם. לקחתי אותה בידיים, זה היה חורף, אני לא אשכח את זה בחיים, לקחתי אותה בידיים, ולקחתי את הארנק, פתחתי אותו בשבת, כאילו בשינוי, נכנסתי אותו לשירותים, נתתי לו בעיטה, הוצאתי מהארנק את כל הכסף, כאילו מרגליים, נתתי לו בעיטה, ואז יצא שם הכרטיס, אתה חייב כרטיס, אם בלי כרטיס לא מכניסים אותך. הרמתי את הכרטיס בשינוי, שמתי אותו בתוך הכיס, ולקחתי את הילדה. כשהגעתי לשם, הרופא אמר לי, למה באת? אמרתי לה, יש לה שיעור של כלב. אז הוא אומר, בוא נשמע, לא שומע כלום. מה מתברר? בדרך, מרוב הקור, נכנסת לאוויר לתוך הריאות. מלא האוויר, התרפא במקום. יש לך אקפיר, הוא נעשה. כן. לאבא, כן. תפריזר, אם אשתי תשמע אותך, תשים אותך בתוך הפריזר. תגיד לי. אני אעשה את זה, אבל אני מקווה שאשתי לא תראה עוד. מה זאת אומרת, לפתוח את הפריזר, לשים את המול הפריזר? בתוך הפריזר. טיפת הראש, טוב, בסדר. תשמע, ארץ, אני מקווה ששמת לי סוכר ולא מלח צדיק. תשמע, טוב, כן. בסדר, אני אלמד את זה פעם הבאה, אמרו לי את זה, אמרו לי את זה. אחרי שהגעתי, אמרו לי שהיא שעבה. הרבה אביב, מה תפתח לכל הסנפונות? לא משנה, העיקר שאני הייתי שמח. חזרתי הביתה, אמרתי לי, תקע מטרם עכשיו, 11 לילה בליל שבת. לא מתאים. אתם יודעים שאחד שאל אותי שהוא שכח לחבר את המכשיר של האינהלציה. האם מותר לחבר אותו בשבת? אבל תגיד לי, יש לי שאלה לך, תגיד לי, אתה דתי אתה? אתה דתי? אתה יודע שחזון איש כותב, כל ילד עד גיל, לא רוצה, עד גיל 6 בוא נגיד. בוא נגיד עד גיל 5, בסדר? 6. נידון לו הפוסקים כחולה שאין בו סכנה, לפי העומד עד גיל 9, ואומר החזון איש, ילד קטן שהוא חולה, יש לו קצת חום, עצירות, שלשולים, דברים כאלה, נידון כחולה שיש בו סכנה, ומרן כותב חולה שיש בו סכנה, מחללים עליו את השבת. אני לא רוצה להגיד לכם, אני הילדה שלי על התברוכים בחורף, ואני כיוונתי שעון שבת, מערב שבת, כיוונתי אותו, ועם זיזים, זיזים, ואז הזיז בא להידלק, לא נדלק לי הזיז. קיללתי אותו, אמרתי לך על הבוק, תדלק בה. לא נדלק, אשתי אומרת, בוא נה, אני לא יכולה לחכות, אמרת לי 10 דקות. הילדה משתעלת, משתעלת, אין בעיה. תפסתי עם המרפק, או אם זה לא זוכר, ככה, הדלקתי אותו בשינוי, הדלקתי אותו, ואז קחי לפעול. זה מותר? בטח זה מותר. קודם כל, הפעלת מכשיר הרנלציה, אין בזה איסור דאורייתא בשבת. זה רק איזה איסור עם זה. של מה? איסור דרבנן, יפה מאוד. ואני הדלקתי את זה מה? בשינוי, תראה את הרבנן. תראה את הרבנן לצורך מה הצורך, עולה שיש לו סכנה. ברור שמותר, רק אחר כך אני בעיה, שכחתי. מה הבעיה? איך אני אכבה אותו עכשיו? השם ישמור ויציל. זה רעש רציני. אני שמתי עליו כמה סמיכות, לא עוזר לך. זה מהסדרה על הזה. קדח לי, לא ידעתי מה לעשות איתו טוב ובמוחה. לא ידעתי מה לעשות איתו. אז האישה אמרה לי, בוא נעשה בחדר של הילדה. הילדה לא יכולה לישון. לא יכולה לישון? חולה שם בסכנה, זה מפריע לה? תלשתי אותו בשינוי. תלשתי אותו. אמרה לי, אתה הרב נוח, הרב נוח. מדליק, מכבה, מדליק, מכבה. זה לא, אני לא הרב נוח. תשמע, אני אסביר את הסוגיה. איך שהתחלת את הסוגיה? לא, לא, עזוב, עזוב. עזוב אותי. זה אומר סיפורי צדיקים, יותר ככה, עזוב, מה זה? אתה הבנת אותך. תשמע, יש בגמרא, בדף קפ"ט, חולה שיש בו סכנה, שאין בו סכנה, שאין כ"ח ציטוט ז', כמה שיטות בראשונים. צריך לדעת את הדברים האלה, שבת קודש, עוד מעט תיכנס, עוד מעט החורף, אוטוטו מגיע החגים, אחרי החגים כבר בסוכות, כבר אתה כופה לקרוא בסוכות, כי אני נכנס לסוכה כבר עם פוך, זה אוטוטו, עוד 30 ומשהו יום, כבר תלך על בסוכות, מה שלך ביום הכיפור בסוכות? 3-4 כמה, כיפור לראש שנה זה 10 ימים, כמה ימים אחרי זה ישר לסוכות, מתחילים את ההלכות האלה, ואנשים לא יודעים את ההלכות האלה, לא מיניה ולא מקצתיה, וחבל, שיוצא שכרם כאלה בהפסדה. טוב, להלכה למעשה מורה ורבותיי, שימו לב, להלכה למעשה, מי שרוצה לשים את הקלחת בתוך המרק הרותח בשבת, אם יש על זה מים, צריך להיזהר. אם הוא רק מערם כלי ראשון, אז יש פה כמה ספקות להקל את זה. אם הוא צריך לשים את זה בתוך המרק, צריך להיזהר. אני הרבה פעמים, כשאני מוציא את המרק מהפלטה, יש מגבות של ידיים. יש מקומות, מגבות של ידיים. אני מקפיד שיש לנו הרבה מגבות. למה?
קודם כל אני אוהב שמגיע ותהיה נקייה. למה אתה נותן לי ידיים? צריך אותו לידיים עוד פעם על הנטילה שנתת. למה? משום משות, כן? אז יש הרבה מגבות שהן לחות. יש בהם מים. אתה מוציא את הסיר, שם אותו על מגבת שהיא עם הלעה, עם הרבה הרבה מים. עכשיו אתה שם את הסיר 5-10 דקות, מה קורה למגבת? התייבשה. מה עשית למים? נשאלת אותה בשבת. משאלת, עכשיו תתחיל להתפלפל, יש בזה שיעור, אין בזה שיעור, לכן צריך להקפיד בדברים האלה. שהמגבת שאתה שם עליה את מה? את המרק? את המרק? שתהיה מגבת יבשה. שלא תהיה מגבת לך, עכשיו תכנס לי פלפולים עכשיו, משאלתי, כן, לא משאלתי, בחורף, למה אתה צוחק, קלו? מה זאת אומרת ברזלים? אני שם מגבוס, מה זאת אומרת? כן, מי עושה מגבת שאלת את היד? כולכם תלימו, כן, תהיו איתי. כן, מה, זה ברזלים? אין לי ברזל, איך לי ברזל בבית? לא יודע מה זה ברזלים, הכל מגבות, יש שיש. שם מגבת, שם את זה, את זה על המגבת. ברזלים לא מכיר דבר כזה, כן? יש את זה, יש שיש, מגביה שיש, ששמים את זה, אבל זה רק בעשירים, אצל העשירים, אצל האברכים אין את זה. ולאט לאט, כן. טוב רבותיי, שימו לב להתקדם. מרן כותב בשבת ככה, המבשל בשבת, כן, אומר מרן, שיעור חצי פלא, זה גמרא מפורשת, בכמה מקומות, ובכל קמת דף ע"א, ועולים דף ט"ו, כמה מקומות, שאסור לבשל בשבת. זה כולם יודעים. אם אדם בישל בשבת, אפילו בשוגג מעדין, אפילו לא במזיד, אפילו בשוגג מעדין, אסור ללמוד מזה בשבת. כך פסק מרן, הריף ראש והרמב״ם, וכך ההלכה. אם אדם ייקח ג'רנון מהפלט, מקפיא, ישים את זה ב-10 בלילה בתוך סיר על הפלטה בשבת, למערת ילו, ג'רנון, הוא אומר, לא ידעתי, לא ידעתי שזה אסור, לא ידעתי. מה הדין? הלכה למעשה, אסור ללמוד מזה. יש נשים שעושות את זה מהם בשבת, ושמות לחם מתחת לג'חנון. שמות לחם, שמות את הג'חנון, ושמים את זה על הפלטה. מה זה, מה אתה עושה? למה? למחרת בבוקר הג'חנון נהיה אפוי. אז אם היא לא נוגעת בזה, היא שמה את זה מערב שבת. היא שמה לחם, שמה ג'חנון, שמה את זה על הפלטה מערב שבת, וכל השבת זה מתבשל לבד. כן? אני מדבר על פלטה שהיא פתוחה. לא פלטה שפותחים וסוגרים. פותחים וסוגרים זה סגולה בדוקה לחילול שבת. זה אין שום היתר בעולם. אני מדבר על פלטה רגילה. יופי. תגידי לי, גברת ציפי, יש לי שאלה אליי. אורי, כי עכשיו הם קראו לה. כן? הייתה איזה מישהי חזרה בתשובה, אחרי זה חזרה בשאלה, ראה אותה איזה פלוני, במתדלקת. אז אמר לה, רבקה, מה קורה איתה רבקה? אל תקרא לי רבקה, קוראים לי ריקי. כן, ריקי, זה שם של גויה במינה, צריך קורא לה רבקה. אז אתה אומר לה, תגידי לי, רבקה, יש לי שאלה אליך. את שם את החתכת פת מתחת הג'חנון, שם את זה על מערב שבת. זה מותר, מתבשל לבד בשבת, זה מותר, יש נשים ראש קטן. לוקחת ציר, שמה את כל הדברים של החמים, עם תבלינים, 10 דקות לפני כניסת שבת, שמה על הפלטה, כל השבת זה מתבשל. מותר או אסור? מותר. איך זה מותר? הרי זה מתבשל למהלך השבת, לא אכפת לי, כל פעולה שמתחילה בערב שבת, ומסתיימת מעלה בשבת, מותר, כך פוסק מרן רשנון בית סעיף א', רשנון בית סעיף ב', משנה בדף מזה מסכת שבת, זה מותר, כמו שיש לך, איך זה נקרא, מדליקים תור ומחמים בדי שעון שבת, גם זה מותר. יש לי שאלה, רבקה, מותר לך לשים לחם מתחת לג'חנון? ובשבת קודש את מוציאה את הג'חנון, מה קורה לפת? נמאסת ומתקלקלת. אדם, אתה מתיר דבר כזה? זאת אומרת, מותר להתיר דבר כזה? אתה מתיר דבר כזה? הרב מספר קוף עין א', אני אומר אנשים בליל שבת דתיים עם כיפה. עם כיפה בליל שבת דתיים. לוקחים את הלחם, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. ברוך אתה השם וכולי המוציא לחם מן הארץ, פוצעים על הפת וטרור, הוא לא מגיע אליך, שולחן ארוך. והוא זורק לך, הוא אומר, תשמע, או שזה נופל לידך, או שזה נופל על המטבוחה. אם נופל לידך הרווחת, על המטבוחה עוד יותר הרווחת, אין לך יותר טעים. לוקח את הפת ואוכל, מותר או אסור רבותיי? מותר או אסור? די. בקופה יש לי שאלה לך, אם אני אגיד לך, זרוק לי בבקשה את החבילת ביסלי, לכיוון שלי. אתה מתיר דבר כזה? לא נמאס. מה זה? גם הפת לא נמאסת. אתה זורק את הפת על השולחן, או שהיא נופלת בתוך המטבוחה, ואתה אוכל אותו שנופלת לידי, מה הבעיה? לא נמאסת. אם אתה זורק לחם על השולחן, לא נמאסת. והנה, אתם כבר חרצתם את גורלו שזה אסור. מה זאת אומרת, אלון? כן? היה אחד בכולל, אמר לפלוני אלמוני, אמר לו, תעשה טובה, תזרוק לי את התפוח. יושב קצת רחוק, לא היה לו כוח, אז הוא עשה לו ככה, אמרתי, לא, תזרוק, זורקים ככה, אתה זורק יפה, כן? אז אחד,
מה? איך אתה זורק לו תפוח? מה זה זה? זה ביזיון אוכלים, זה... שיהיה בשקט. הרב, הלחם זה דבר חשוב. יפה מאוד, רפאל, יפה מאוד. יש הבדל בין לזרוק שם דברים. איך זורקים סוכריות עשרת נשים? זורקים עליך סוכריות. איך זה מותר דבר כזה? איך זה מותר? האם יש בזה איסור? למה אתה? לא יזרקו עליכם למעלה שמועות, לא יזרקו עליכם. כן, כן. מה זה? אוקיי, רגע, מותר לי דבר כזה? מרן כותב ככה. פת, מרן מעתיק גמרא. פת, אם אתה זורק אותה, כך פסק בגוף העניין לשולחן ערוך. אם אתה זורק פת, אפילו שהיא לא נמאסת ולא מתקלקלת, פוסק מרן, אתה עושה איסור גמור. למה? לחם החמירו בו חכמים. אפילו לזרוק חתיכות פת פחות מכזית לתוך הפח, אומר מרן בסוף סימן קופי, קשה לעניות. קשה לעניות. אחד אמר לי, שים שקית בתוך שקית. חבל על השקיות של ביטה. שים שקית אחת, תגלגל זרוק לפח. מספיק. ככה עשיתי היום ביום שבת, הילדים שימו לאכול, זה זורק, זה זורק, זה זורק, לקחתי שקית, שמתי את הכל, זרק לפח. שאר האוכלים, סוכריות, תפוח, עניינים שלא נמאסים, אתה אומר, זרוק לי את זה מעדיף, מותר, אין בזה שום איסור. מה שהיה כן, דוגמה בבית כנסת, כל הנשים זורקות מה? סוכריות. יש חידוש שבעיר העננה זורקים פסק מן למקופלות. שדים. זרקו... לא עם עוד, לא עם עוד. זה ראש התימני, למה אתה אומר עם עוד? זה ראש התימני, תוציא אותנו לארג'ים. כן, אבל התימנים לא קמצנים, עשרונים ביותר, לא קמצנים, וזה לא עם עוד. לא האמנתי, זרקו עליי פסק זמן מקופלת. כן, לקחתי את המקובלת, כן, נשארת לי בכיס, כן, נופל את המכיס, אמרתי לה, לא, מה שנופל עליי אני דופק, נופל עליי, לא מרים מהרצפה, כן, לא מרים, זה לא כמובן, אבל לא, זה הילדים שלי, מה שהם רוצים. זה מותר או אסור? שאלו אותי אנשים, שאלתי אותם, אם אישה זרוק עליך מקובלת, בעזרת נשים, כן? נסתה לי ממש רצינית, זה מלא מקופלות, מלא פסקי זמן, טוב, אנשים בפרוטסף, יושבים טוב, 40, 30 אלף בחודש, נקי, אחרי כל הרעזות, כן? אז כן, זורקים, זה מותר או אסור? תשובה, לפי ההלכה, מותר, למה? זאת מקובלת בעזרת נשים. היא תמאס או לא תמאס? היא לא תמאס, מה פתאום? מה שאם תשמר, סתם, אותה לך בפנים תוכל אותה, מה הבעיה? פסק זמן, ימאס או לא ימאס? זה לא ימאס, זה מותר, מה הבעיה? אין בזה שום דבר. פעל, גם אם היא לא תמאס, פוסק מרן, כן. מה, אני אסור? עריף מתיר, אבל לא מסכים כותבים לאסור, אתה ספק כותב שאסור? גם פסק מרן, נשמר פה פעין א', סעיף א', שהדבר הזה אסור. התפלפלנו, נחזור לאותה נקודה. מה הדין לחם מתחת לג'חנון? מותר או אסור? רבותיי, להלכה ולמעשה, מי שמקל יש לו מה שיסמור. למה? כי אתה, כשהפת נכנסת, אתה, יש בזה צורך האדם. הרי למה את שמה לחם מתחת לסיר של הג'חנון? למה? שהוא יספוג את מה? יפה מאוד. כיוצא בזה, הרבה נשים שמכינות חמוצים, יש מלפפון, אני לא יודע מה הם עושים את זה. היום סטייל חדש, דף שינה עם חד, זה סטייל, מי עושה דבר כזה, כן? כן, השבוע, שבוע שעלות החוץ עלה פעמיים. עשיתי טעות, עליתי על איזה מדרכה, שיחה נייה, עליתי על מדרכה, בום, התפוצץ לעצמי. אני בא לנסוע עם האוטו, האוטו לא נוסע. נוסע, אבל נוסע מקורטע. אז מישהו לימד אותי, איך אתה יודע אם יש לך פאנצ'ר? אתה אוסף את הידיים מהאוטו הזה, אם הוא זז ימין או זז שמאלה נגד מרן, אז כן, אז יש לך פאנצ'ר. הגעתי לשם, אז בדיוק הייתי לבד הבית של ההורים, אבא בוא תעזור לי, אין לי מושג איך תכנים פאנצ'ר. אף פעם לא ידעתי, יש ג'ק כזה קטן, גלגלים איתו לאט לאט, הוא רוח מחפר עמוק, כמה אתה מגלגל. עד שהוא יעשה כן, גלגלים איתו וזה. הגעתי לחנות שם, ליד הבית, אמר לי הרב, מה קרה? פאנצ'ר, אתה מכיר איזה פאנצ'ר מאחר פה, אתה יודע ככה, אדם מירי שמיים, נעליף את הדבר הזה. הוא אומר, לא, מה עשית? החלפתי את הפאנצ'ר, מי מחליף היום? תגיד לי, מי מחליף היום? יש היום את האוגוס פוגוס, עושים ככה מחליף, כן, היום זה סטיילם, זה משהו מיוחד, זה דור חדש זה. זה לא דור של פעם. אז היום, אני לא יודע אם עושים את זה. לגבי החמוצים, יש נשים מכינות חמוצים, יש להם קופסה של מלפפון, לא ידעתי, אחד שם לא עובדי. אבל מה זה, נעל בפוסקים, ראיתי את זה כתוב, בתוך הבן איש חי, בתוך הרב עובדיה. מה הם עושות? הם מכינות מלפפון חמוץ, בתוך מים, עם כל מיני בפנים ארבע מדברת, ושמים, לא יודע למה, אבל הבנתי אחרי זה הם עושות את זה. שמים לחם בתוך החמוצים. למה הם עושות את זה? הלחם סופג את כל העניינים, ואז הוא נותן טעם טוב בתוך החמוצים, ואז הפת מתקלקלת, אין לך מה לעשות עם הלחם, אתה מוציא את זה משם,
לתוך סכין זורק את זה לתוך הפח. אומר הרב עובדיה, מותר לעשות את זה, וזה מזיון אוכלים. בן ישחי פוסק שיש איסור גמור לעשות את זה. מה זה, גברת, את מבזלת את הפת, לוקחת לחם, שם את זה בתוך חמוצים, מזיון הפת. אומר הרב עובדיה, אין בזה מזיון הפת. למה? מתי זה מזיון הפת? שאין בזה צורך האדם. אבל אם יש בזה צורך האדם, אין בזה שום איסור. לכן, כתב בספר, ואין למה מלשון, הגאון רבי אברהם ישראל, יש תשובה על זה. את האמת, אני גם כתבתי תשובה על הדבר הזה, כן? שאני כתבתי. אם היא יכולה להימנע ולשים את הפת מתחת לג'חנון שלא ישרוך, תבוא על ההדרכה. אבל אם לא, יש טענה שיסמוכו. יש שוד ברית הלוי, הגאון הרב מחפוד, הוא כותב שזה בזה איסור. דיברתי איתו בטלפון. אמרתי לו, הרב מחפוד, שם ישמעך ואחיך תחבר אותו בחיים טובים. דבר אסף אשקלון. כן, מה שלומך? אתה כתבת בשוד ברית הלוי? מה, כתבת ככה, מחילה? יש בזה הרבה סברות להכיר בדבר הזה. וקודם כל, זה גזרה שהציבור לא יכול לעמוד בה. רוב אחינו התימנים שעושים ג'חנון, שמים מתחת את הפת. אומר, טוב, מה אני אגיד לך? בסדר, אני כתבתי את הסברה שלי שצריך להיזהר בזה. אמרתי לי, לדידי, אני פה, זה מותר. אין בזה איסור. בפרט שאנשים, איזה לחם הם שמות מתחת הג'חנון? לחם שכבר לא אוכלים אותו. אין בזה שום נפקא מינה, בדרך כלל. צורך האדם שלא ממעיס את הפת. לא, לא כתוב במרן את זה. אבל לא כתוב, לא. עושה אדם כל תפקה ואכפת. איך, יפה. מה, דווקא שאין ממעיס את זה. לא, רגע, שנייה, לא. מרן כותב ככה, עושה אדם כל צורכיו, כן, בפת. ראיתי? יופי. אז המגן אברהם מסביר, עכשיו, אם אתה עושה דבר שיביס לך את הפת, ראיתי, זה אסור, יופי. אומר המגן אברהם, אני מילה שזה לא נותן טעם טוב באוכלים. המגן אברהם אומר, דוגמה. תוספות בדף קופנון, בדף נון מסכת שבת, או ברכות, הוא כותב, אם אתה רוצה לקחת עכשיו לדוגמה זיתים, ואתה רוצה לשבור את הזית, בשביל למתק את הזית, דיידי, אבל אתה מפסיד ממנו, מפסיד את הזית. אומר תוספות שזה מותר. למה אתה מפסיד אוכלים? מפסיד את זה. אומר הרב, כן, נכון שאתה מפסיד את זה, אבל זה צורך האוכל. זה לא עובד גם פה, אני שם לחם בתוך חמוצים. אני מפסיד את הלחם, כן, אבל אתה עושה את זה בשביל מה? בשביל צורך האוכל. אז זה אחד הדברים שהרב יוסף, שהוא מתיר. אם אישה יכולה לא להגיע לזה, תבוא על הברכה שתחמיר, תשים מה שהוא עוזר. אבל מעיקר הדין מה, הדין מותר או אסור? לפי הדין, מעיקר הדין מותר. יצא הרב רצה לי מחמיר קצת, הרב ראית אלה אני מחמיר. אין הרב ראשון מכן בזה, ויש מסמה גם הרבה עובדיה, זה רציתי גדול של ברכה. שהרב עובדיה יוסף מעיקר הדין מה הדין, מקל בדבר הזה. טוב, נתקדל, איפה הייתי? או, שימו לב. מה זה? מה אתה שואל? לא, אם זה צורך האדם מותר. אם זה צורך האדם מותר, אין בזה איסור מעיקר הדין, בפרט שגם בכוח זורקים את זה, בסדר? זורקים את זה. טוב, כן. שבוע, נראה לי מישהו הלכה שאני לא הכרתי, שבקידוש ביום שישי, בליל שבת. בליל שבת. כן. אם אתה שותה, אנחנו מעבירים לכוס השני כדי לחלק, נכון? כן, יש סימן, כמו שאתה פוגן, כמו שאתה פוגן ביין. יפה מאוד, מי שאמר לך את זה הוא תמיד חכם. יש בסימן רשע עין א' שער ציונות פ"ט, ככה, המקור הדין הוא כזה. שאם אדם עושה קידוש בליל שבת, לוקח את הכוס, הרבה נכשלים בזה, אבל זה סתם, זה בסדר. בסדר, בוא נסביר לך את ההלכה בכללי. תגידו לי, בליל שבת, יש חיוב לשתות מהיין? לא. לא. ובדרך כלל, אם יש משפחה גדולה, שאדם שותה מהיין, אז זה הרבה נגעלים ממנו. בפרט אם אישה היא בהיריון, היא נגעלת, אפילו מבעלה היא נגעלת. לא רוצה לשתות אחרי אף אחד. וגם הרב אומר, לא ישתה וייתן לחברו, מפני הסכנה. אולי יש לך איזה משהו, יש לך איזה, לא ייתן לך. אז אני אצלי בבית, יש לי הנהגה. אם אני רק אני אשתי עם הילדים, שותים כולם מהכוס. אבל אם גם מתרחים אצלי עם כמה אנשים, ההורים מתרחים אצלך כל מיני אנשים, אני בדרך כלל לא מארח אף אחד, כן? אבל ככה בדרך כלל, קצת מנוחה ישר, מסכנה. תלך עכשיו, תדרך, תעלה, תראה. ברחמה בכל מעשר. בשבת נתתי לאשתי בראש. תראה, למה את לא שומעת לי? היא מכינה עליך את לכבוד שבת. אני אמרתי לה ביום שישי. אל תכיני פת בשבת, אל תעשי לי, בסדר? אל תקבלי את הרמה הזאת ותעשי טובה. ארבעה ילדים בבית, דרדקים. אני לומד תורה בכולל. הם מפרפרים לה את הראש, מי זה? לא שמעה לי. התקשרה, אולי אני אכין לחם וזה. יאללה, תכיני. בסוף הכנסת את השבת על הקשקש. נתתי לה בראש. למה לא שומעת לי? אני לא חכם, אבל חכם עדיף מנביא. לפעמים אישה מצווה ורחמה על כל מעשר. אנחנו אוכלים באחד פעמים כבר שנים. אני אוכל באחד פעמים כבר שנים. בשלב שבת, רק בשביל האישה. שלא תשטוף כלים. תרחם עליה, ורחמה על כל מעשר. אני בדיעבד באתי לתחום. ואני הייתי צריך לשטוף כלים, לשטוף את הספוספוניה. עזור לאישה, כן.
כי תראה, כן, מצווה עשה מהתורה, כן, ואהבת לך כמוך, מצווה לעזור לאישה, אז אנחנו שמוזן נקוד שלנו. לא מרחים אף אחד, לא מביך אף אחד הבית, צמח את האישה, מסכנה, רוצה לנוח, כן, עייפה. אבל אם אדם מעריח, הנהגה שלנו בבית, אני שם כוס חד פעמי, לוקח את היין, מוזג לכולם קצת בכוס, עושה את הכינוס, יום השישי, התימנים, כוס השעות עשר ושבע שנקרא, מזמור לדוד, יום השישי ביחולו, סבר מענן גפן, כדי השבת שותה, ואז כולם שותים מה הכוסות שלהם. יש מקומות, לא עושים כך. איך הם עושים? הם עושים קידוש, יופי. הוא אומר, סבר מענן, יושב שותה. סיים לשתות, דרך חצי מהכוס. זה שתות רביעית, לפי מרן, רוב רביעית. מצווה בן המובחר, רביעית. כך כתב הבן שחי. פרשת בראשית עוד כ"ג, תראו שם. פרשה ראשונה או שנייה, נראה לי פרשה שנייה. עכשיו הוא כותב, עכשיו, הם שתו, סיימו לשתות, מה הוא עושה? לוקח את הכוס, ומהכוס שלו, לא רוצה לשתות מהכוס הזאת, כי יש פה פטריות, אני אומר, יש לו בפה, לא יודע. אז הוא מוזג מהכוס הזאת, שם בתוך חד פעמי. כן, אומר שער הציון, זה נקרא כוסות פגומים. למה? כשאתה שתית מהכוס, אתה פגמת את היין. אז אם תשתה מאותו כוס, מצוין, כי זה כושר קידוש. אבל אם אתה שופך מהכוס שלך לכוסות אחרים, אתה שותה מיין פגום, אתה לא מקיים חיבוב מצווה. מוסיפים מהבקבוק? רגע, רגע. יש כמה פתרונות לדבר הזה. פתרון ראשון, אחרי ששתית, מה הדין? אחרי ששתית, מה הדין? תמזוג מהבקבוק לכוס, תתקן אותו, ואז תמזוג להם. פתרון שני, שרק תמיד אחרי יודעים אותו, השתבח מקדש, שמה לפני שאתה שותה, תמזוג לכוס אחר, ואז אחרי זה תשתה מהיין, אין בזה הפסק. תשתה מהיין, ואז מהכוס הזאת תמזוג לכולם. מה אתה? רגע, הפתרון הכי טוב זה מה שאני עושה. לא בגלל שאני עושה את זה, כי זה הכי פשוט בעולם. אתה מוזג לכל אחד קצת יין בכוס שלו, ותעזבו אותי בשקט. אני שותה מהיין של עיר רביעית, מי שירצה ישתה מפה, מי שלא רוצה ישתה משם. כן. קראתי את זה היום. אם יש לו רק כוס אחד, מה יעשה? שתי רביעית, ואז הוא פוגע, נכון? נכון. אז הוא אומר, כשאתה על הכוס השנייה, אתה שם לפני שאתה שותה, כדי לשמור למחרת, אם אין לך יין, גם לקדש מחר. אז זה הכוונה שהוא כותב שם. טוב, זה עלי מרוז. טוב, זה עלי מרוז מי שעושה את זה, בסדר. זה משימה של צדיק ת'. טוב, הזדמנות לדבר על זה ברכות הבדלה. טוב, זה בדור שלנו אין את ההלכות האלה, בסדר? זה עלי מרוז. אבל הבנת מה אמרתי? את הפתרונות שאמרתי? כן, זהו, יש פוסקי תוניס, התוניסאי, מחמירים מאוד. הם אומרים, מי שעושה קידוש ונותן לכל אחד יין, ישים בתוך הכוס רביעית לכל אחד. תגמור לנו את היין, לא כמובן אתם גומרים את היין, אין לנו עוד יין, נגמר היין. צריך להביא עוד יין, לשים לכל אחד רביעית, חיפשתי במתחות הפוסקים, מי שחולק על התוניסאי, חזקים מאוד. מצאתי את הרב שטריינבוך, שום תשובות בהנהגות, מספיק אפילו, טעימה בתוך הכוס קצת, מספיק. מצאתי רבי ברוך פרנקל, באותו שולחן ערוך, גם זה מצאתי אותו, אפילו קצת יד מספיק. ככה אנחנו עושים, זה רק חיבור מצווה? כן, שלום ולהתראות. טוב, נגיד איזה מוסר 10 דקות. תשמעו איזה יופי. כן, באתי מאוחר היום, אבל מה אני אעשה? אני עושה חמלה פטריה, מה אני אעשה? תגידו לי, סיפרתי לכם את הסיעתא דשמיא, שהיה לאחד האברכים אצלנו בכולל, למעטפה, סיפרתי לכם ביום שני. תראו מה זה. אמרתי להם, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. נכון? מה זה השערים? העיניים, האף, האוזניים, ומה? והפה. תגידו לי, מה זה שופט? מה זה שוטר? אומר הרב דסלר, שופט זה השכל. הוא שופט. הלכת, יצאת מהשיעור, הייתה איזה גברת אחת, אתה מסתכל עליה, אולי היה זיווג שלי. איזה זיווג שלך, צדיק, נשואה, מה אתה מסתכל עליה? לא, אולי הבדור שלי. לא הדור שלך, אין לך בדור בכלל. על מה אתה מסתכל? לא, אני רוצה לראות אם בצניעות. מה נהיה, אתה פוסק כדור מהדרום? איפה אתה? שמור על העיניים שלך. השופט מה זה? זה השכל. השכל משליט על מה, על האדם, להסתכל או לא להסתכל, זה מהעיניים, יש אף. אם נכנס למעלית, מי שנכנס לפניך, יצא למעלית, זיכוי הרבי הוא עשה שם. יש שם אנשים, שמו בוסם, כן? היא הולכת, אחרי 500 מטר, יש עדיין הריח של הפוח, כן? זה לא עובד, זה צריך משהו לנטרל את זה, כן? שמור, כן, זה השכל, זה השופט. זה השופט. מי זה השוטר, רבותיי? שופטים ושוטרים. מי זה השוטר? אומר הגאון הרב דסלר, השוטר, אתה יודע מי זה השוטר? מי זה השוטר של האדם? יש לך שוטר? יש לך שוטר? תעצור בצד, תעצור בצד. שוטרים זה עם נחמד מאוד. תחנות, תחייך ועבור בשמחה. תדע לך השם שלח אותו.
שלא זה אבו בקולת, עצר אותו שוטר, טי-טי-טי, תעצור בצד בבקשה, תעצור, תעצור. האור עוצר, אתה לא היית, אתה נכון? היית בלי חגורה, שבו חשב שהאברך הזה יקבל דור הזה. אמר לו, כן, אתה צודק, אתה תקבל דור עכשיו. אמר לו, תכתוב. השוטר כתב לו דור, כותב לו דור. בא לתת לו את הדור, שהשם מברך אותך ושמח. אמר לו, די! אמר לו, כן, שהשם ייתן לך שנה טובה ובריאות וחיים טובים. נסתכל עליו. אמר לו, תשמע, אני 20 שנה שוטר, בדרך כלל שהשם ייקח אותך מפה מהר. שהשם יברך אותך, השם ייתן לך שם, זה, אם הייתי, רצה לבטל לו את הדור, אני אולי יכול לבטל את הדור. אם יהיה לו מסרות עצמול, אולי להשתתף איתך בחצי. אמר לו, לא חצי ולא בטיל. דוח 250 שקל, מה שתתף איתי? מה עם החולים חובה הזה? מה זה? מה זה? אמר לו, למה אתה נתת לי את הדוח אתה? אמר לו, בוא, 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 בוא. אתה כלום, אתה אוויר. אה, אני הייתי עכשיו אוויר. איזה מרח טובי. לא, לא, אני אסביר לך. אתה אוויר, אוויר, אוויר. אין פה אף אחד. השם נתן לי את הדוח. אתה רק עושה את מה שאתה צריך. זה מאיפה בא? זה מיראת שמיים. אומר הרב דסלר, שוטר! מה זה שוטר של האדם? זה היראת שמיים שלו. רק היראת שמיים תהיה השוטר שלך. הוא השוטר האמיתי של האדם. אתה מסתכל ומסתכל. אתה מריח, לא מריח. אתה שומע לשון הרע, לא שומע לשון הרע. את מדברת על החברה שלך בטלפון, לשון, תשמעי מה עשתה, היה תשאלי, מה זה צעיר אותי? ביום שמעתי מולה בית כנסת, והיא פשוט אומרת לי, מה זה, היא דיברה על החצאית שלי ועל הגרביים ועל ככה, זה לשון הרע כברת. תזהרי, הגאון מווילנה אמר לבנות שלו לפני שנפטר מן העולם בצבא, אמר להם, אגרה, תעשו טובה אם אתם רוצים לשמוע לי, אל תלכו לבית הכנסת, אמר להם, אגרה, לעולם ועד, בנו בבית. מה זאת אומרת? כי לא שם אותו לבית כנסת. למה? אתה התפלל. אמר להם, תפילה מה? במניין? אישה טוב תפילה במניין, תורה לגבי אחד מתפילה ותפילה אחת יחייבת. אמר למה? אמר להם, אגרה, אם תלכי פעם אחת לבית כנסת, ותדברי לשון הרע פעם אחת, בשמיים העונש כזה כבד יותר מאלף שנה שבאת להתפלל ולשחרר כנחה בערבית. שמעתם? כמה זה סכנה? עכשיו תשמעו מה זה ילד שמיים. שבוע שעבר, בכולל, היה איזה יהודי אחד התחתן. לא בכולל שלי, לא בכולל, מישהו מהקהילה התחתן. ילד בגיל 24-25. לא עלינו, לפני 12-14 שנה, הוא הלך עם אבא שלו לחוף הים, הוא ואח שלו ואבא שלו, ואח שלו הקטן טבע בים. אז האבא נכנס לתוך הים במסירות נפש. תראה מה זה, אבא יכול לתת את הנשמה לילדים. נכנס, נלחם במערבולת, תפס את הילד, זרק את הילד בחוץ, העיף אותו בחוץ וטבע בתוך הים. מת. כן. היהודי יראה שמיים, תראו מה זה, משהו, אביר לב ברמות שיש, אבל אין מה לעשות. זה גזרה משמיים. הילד ההוא שהתחתן עכשיו, שראה את אבא שלו נגד עיניו טובע, גדל גם בלי אמא, כי האמא קצת מסובבת, גם בלי אמא. בקיצור, אבא אין לו ואמא לא פה. ילד יתום, וזכה להחזיק על אדני התורה הקדושה. לא אברך, אבל יראה שמיים, בתכלית. כמו אברך. הוא הזמין אותי לחתונה שלו. אמרתי, חתונה, אני לא כתובת להזמנות, אין לי זמן, אבל בלי נדר, בלי נדר, יתום כזה, אני אשמח אותו, גם ייתן לו מעטפה יפה, ירקוד איתו 5-10 דקות ולך הביתה. באמת, אמרתי לאשתי, אני ב-10 מסיים את הכולל 10-10-10, נותן דוח לסילבר, כמה ריקודים, ייתן לו מעטפה יפה ואהבה שישמח יתום, מצווה שמח יתום, יתום מצווה גדולה גדולה, שמח יתום, וגם יתומה מצווה גדולה גדולה, לאין ערוך מי שמשמח יתומים ואלמנות, אני מבטיח לכם, יש עוד חזר לקדושים. קסים שקט נראה 100,000. לא 100,000. 100,000. היתום יפתח את המעטפה. וואי, איזה כיף. זה נתן לי ככה, וואי, איזה כיף. צמחת היתום, אין לו אבא, אין לו אמא, מסכן. אין לו הכדר הצוץ. תורה אומרת, אם יתום והאמא צועקים, איך שהוא צועק אני שומע אותו. אותך אני לא שומע, וגם אותך לא שומע, וגם אתה עם הכיפה והכובע, גם אותך לא שומע. אבל אם הוא צועק, כאשר תצעק עליה, אני אענה לו. במקום אני עונה לו, במקום. זה דבר גדול. הרב שלו, אמר לי, בארבע עיניים, אמר לי, הרב אסף, אתה יודע, אני הרב שלו, אני בדרך לארבעה, לא כמוך, אני הולך מוקדם. ואני, תדע לך, אני רוצה לשמח אותו, לשים לו מעטפה יפה. ואין לי את האפשרות. הוא אברך, הרב הזה אברך, כולל. עכשיו זה, חזרנו לבית ספר, כלי כתיבה, עניינים, רק הכובע של הילד, שתי כובעים 1,000 שקל,
אומר, אני אין לי כסף. אני אומר, פשוט לא, אין לי כסף. אמרתי לו, מה אתה עושה? אומר, אני בתפילות. אחרי כמה ימים, יומיים, שלוש, יום לפני החתונה, אומר, תשמע, אני חייב לספר לך משהו. ואז בא אליי חיזוק בירת שמיים. חייב לספר לך משהו. מה אתה מספר לי? אני אומר לך, אני כבר יומיים בתפילות לבורא העולם. השם, תן לי לשמח את היתום הזה, רוצה להביא לו מעטפה, אלף שקל. זה יפה אלף שקל או לא? מה זה מכובד? תחשוב, 400 מוזלים כל אחד, אלף שקל כבר קונה בית. מה זה אלף שקל? אמרתי לו, תרציני, אמרת, אני מתפלל לבורא העולם שיביא לי 5 דרות של 200, ברוך שאמר והיה עולם, מה זה בשבילו אלף שקל? זה בקשה קטנה מהקדוש ברוך הוא. היהודי הזה עושה שיעור באחד המקומות באשקלון, מקום, בית כנסת לברנע, מונטון. יהודי אברך תלמיד חכם שפיץ, מכיר גם בהלכה, יודע, מסכים. והוא נותן את השיעור לשם שמיים, הוא לא לוקח כסף על השיעור שלו. הוא יש לו כלל, נותנים לי, אני לוקח. לא נותנים לי, אני בא לשם שמיים. אשריך, אני חולק עליך. נותנים לי, אני לוקח. לא נותנים, תן להם בראש. אין דבר כזה. אברך, תתפלס בכבוד, מה יש נורא, כמו זה מסכן. לא, הוא לא מסור, הוא אומר שיש לו ראש אחר. שנה שלמה הוא נותן שם שיעורים, הכל יש שמיים. יום לפני החתונה של היתום הזה, הוא הולך להתפלל בבית כנסת תפילת ערבית, והוא רחום מכפר ערבית. סיים תפילת ערבית, איזה גבאי מרוקאי, אה, רבנו, כבוד הרב, בוא רגע בוא. הרב, בוא רגע בוא. ואמרו, אני מהר, אני, דקה. 10 שניות בוא. אמר לו, אנחנו מכירים אותך פה, כבר שנה שלמה בבית כנסת, שעה לפני צאת שבת נותן שיעור, והוא, יש לו מתח שפתיים, אם תשמעו אותו פעם אחת, זרקו אותי לפח, תקחו אותו. לא יודע אם זרקו אותי לפח, אבל אני מזה, אבל חזק לו. הוא אומר, בוא לפה. אמר לו, איזה צדיק אתה, ככה אנחנו בוועד עשינו ישיבה, יש ועד של בית כנסת, עושים ישיבה, ועד. ודיברנו עליך, מה זה דברים ושבחים, הוא מאיר פנים, לא מדבר על גיהנום הרבה יותר גן עדן. ועניינים, והחלטנו לפנק אותך. הכניס את היד לכיס, הנה מעטפה בשם הבא, הוא יש לו כלל, הוא לא מבקש, אבל אם נותנים, לוקח, באהבה לוקח. הביא לו את המעטפה, אמרו לו תודה רבה, הוא אומר, שם לי את המעטפה שלא התחרט. ואני הולך לכיוון הבית, מגיע הביתה, אומר ריבונו של העולם, מחר זה החתונה. אנא השם הושיענא, אנא השם הושיענא, אנא השם הצליחנא. אבל תושיע אותי, לא באמת, זה נביא לו מעטפה. אומר, אני עולה במעלית, מכניס את היד לכיס, מותח את המעטפה, אור עיניי. 5 דרות של 200 שקלים. 1,000 שקל מזומן. אמרתי לו, יא פראייר, היית מבקש מבורא העולם לזכות בלוטו, משהו ואתה. 1,000 שקל? אמר לי, 1,000 שקל במעטפה בתוך הכיס. סיפרתי את זה לאשתי, אתה מספר 2 שאני מספר לו בארבע עיניים. תספר את זה בעילום שם בשיעורים. הגעתי לאירוע, הכנסתי את המעטפה, הוצאתי אותה, העברתי את 5 דרות מהמעטפה של הוועד, כן, למעטפה של יונה מסילבר, סגרתי לכבוד החתן דנן, כתב לו, שם, אמרתי, תשמע טוב, אני אגיד לך דיבור, אתה לא מאמין. תשמע טוב. זה מראה על יראת שמיים, זה מראה על כוח של אמונה. אנחנו בחודש אלול, אני לדודי ודודי לי. מה ברור העולם רוצה בחודש אלול? מה? שתישאר אותו דתי שהיית לפני זה? שתישאר עם אותו כיפה, עם אותו זה, מה ברור העולם רוצה? הכיפה לא תמיד תקבע לך, גם המקבעה כי תקבע לך. אתה יודע מה ברור העולם רוצה? ברור העולם רוצה שתשנה את הלב הזה, הלב של הלב. שתתחזק ביראת שמיים, תתחזק במוסר. מה הוא רוצה מהאנשים שתחזקים ביראת שמיים? תפסיק ללכת עם העקבים, שומעים אותך כמו עקבים של סוס, ככה, הולכים ככה. או עם הבוסם, עצמה את הג'ון פול הזה, נדע מה הג'יפ הזה, או היום יש 212, לא יודע, זה הולך של גברים ושל נשים, כן? שם את זה, מראים אותה לב, מה הוא רוצה? מה הוא רוצה? רוצה את הלב שלך, מה הוא רוצה? רוצה את הלב, איזה נשים, מה הוא? הרב, איך אני אקום לסליחות? או, 4 בבוקר סליחות? וואי, כבד עליי, קשה לי, 4 בבוקר. אפשר לעשות סליחות ב-4:45, לפני מנחה או 4:45? ככה איזה 40 דקות ככה, ניצא את החורה, איפה אתה? סליחות זה בשבילך. ראיתי בספרים כתוב, איזה משל זה מדהים. הייתה איזו אישה מוגרת, בת 70. אז היה לה 3 ילדים. אז הם דיברו ביניהם, אמרו, כמה נשאר לי מה לחיות? בת 70, כמה? 90? 100? כמה נשאר לה? בוא נשמח אותה.
70 זה 70 שנה, ואם מגבורות 80 שנה, ואם את התימני 110. הנה גם זה, כן. הלך, תראה, תימני, הלך בגיל 100 הלך זקן. הלך צעיר, זקן, בגיל 100 צעיר מאוד, כן. טוב, בסדר. אז כן, אתה יודע מה שאמרו לי, אמרו לי, אמרתי את זה חכם. תראי לי, התימני אוכלים את כל הקורקום, כל המרה, כל הקורקום. בגלל זה 98, 104, 105, 106, וזה. אמרתי, לא, נשמה תורשי. הפוך, הקורקום יערוג אותך. תאכל את התלחו חזה רק יערוג אותך צעיר, תאכל אותך כל זה קמח. תאכל את המלאו חזה תמות מהכולסטרול. אתה יודע למה גיל בגיל 100? בוא נגיד לך למה. תראה את התימני בגיל 90, דבר איתו 5 דקות. דבר איתו. אתה יודע מה יגיד לך? 5 דקות דבר איתו. חצי מהשיחה הוא יגיד לך, אהיה אשר אהיה. זה חצי מהשיחה. בחצי מהשני הוא רק יסתכל עליך נעשה לך כך. ישמע בך שמחה גדולה. לא מעניין אותו כלום, הוא דבוק בקדוש ברוך הוא. שלום זה אחד, בגלל 105 שיכונים, קוראים לו מורי עמרם. הייתה איזו אישה אחת, אני אומר לך, אני לא יודע אם בגיהנום הספיקו לשים אותה בגיהנום. כלומר, נראה לי, בגיהנום של בסטקיה של גשי שם בשמיים, זה לא ספיקה. לא היה סלם. הוא בגיל 105, גם היה בית כנסת. 105. הוא פותח את הבית כנסת כל יום 3 לפנות בוקר, 4 לפנות בוקר. אתה בא ב-5, בשבילו אתה באת למנחה עכשיו. הייתה איזה מישהי, קלטה שהוא הוציא את המשכורת שלו, 1,500-2,000 שקל, הוציא את המשכורת שלו ושם אותו בתוך הכיס. היא רצתה לשדוד אותו. איך היא תשדוד אותו? הכניסתה לתוך הכיס, תתחיל להילחם איתו, אמנם הוא בן 105, הוא לא יכול להילחם יותר מדי. מה היא אמרה לו? מורה, אני רוצה לתרום 100 שקל לבית כנסת. הוציא השטר של 200. יש לך לפרוט? כן, כן, יש לי לפרוט. הכניס את היד לכיס, הוציא את הסטפה, חטפה לו את זה מהיד, את כל הכסף. אני, אם הייתי בגיל 105 ואתה עושה לי את זה, כל התלמידים שלי מקבלים הודעה קולית, תפסו אותה, פשוט מאוד עירוי מכלי ראשון, וכולה עד מה תעלים אותה. תעלים אותה, ספק יודע, ספק יודע, גדר, תעלים אותה. אתם יודעים מה אמר? אתם לא תעלים את זה, דיבור שלי רק שאמרתי. אמר אחד שאל אותו, אמרי, אמרתי, דע לך, עכשיו אני יודע שהקדוש ברוך הוא זן ומפרנס אפילו את הגנבים. והפעם הוא בחר בי לפרנס אותם. זה דיבור הזה, אני אשת. אני הייתי עם רוב איזה ברוד אתה מקבל את זה. עכשיו הבנת לו בגיל 105. ואתה בגיל 70 מדדל לתוך בית הכנסת. והוא בגיל 105, הולך על שתי רגליים. לפני שנתיים היינו בבית העלמין, 40 דקות מישהו נתן הספק בתוך בית העלמין. נשברו לי הרגליים, באתי ללכת, רק אסור ללכת, המת נמצא פה, זה ביזיון המת, אסור ללכת. נשברו לי הרגליים ומעל 40 דקות עמד כמו צעיר בן 18. אתם יודעים למה? אם הלב טוב, כל הגוף בסדר. אם הלב בדיכאונות, כל הגוף הזה גמור. גם בגיל 60 להספיק, חטא גם המפורט. אבל אם הלב הזה טוב, הלב הזה שמח, פותח בשם, הוא יגע גם בגיל 100, בריא ושלם, בלי גזי, כלום, רואה, הכל תקין. הלב קובע הכל, שמעו טוב. אני אגיד על סיפור ונסיים. אז העיר, הבחורה בת 70, רצו, אני משמח אותה. הבן הראשון אמר, איך אני שמח את אמא שלי? קנה לה בילה, 3 מפלסים. דנדשה, 5 מיליון שקל. אמא עם המפתחות של הבית, תיכנסי לבית, תהני, תראי איזה בית, ספוט עם הכל, שיש, ריצוף, מזגנים, עולם. הבן השני, לא היה לו כסף כמו הראשון. אמר, אני אקנה לה עוד סיבי. שנת 2018, בונדה, נוסעת כמו נקי. אמר להם, אחי את המפתחות של ההונדה, תיכנסי את הבני השני שם, מקשיבי, לא מוזגת כל כך. תסעי הכל טוב. השלישי היה אברך. אברך מה יקנה לה? טוב את יוסף, מקשיבי, תורם לי מותו. מה יקנה לה? אמר להם, אני מתי לך מתנה טוקי. יש לנו טוקי בבית, כל היום צועק. מה עם החונים חובה? מה עם החונים חובה? הוא חכי הגה. אסור לדבר ונתידה לבן המוציא. מרן כותב טוב להיזהר. קופסה מרבב סעיפה לך, תגיד לי למה נכון. אבל עשית את הטורקי הזה, ישמעו את הטורקי. תגיד לי הטורקי, תגיד הלכות לאמא שלי, בת 70, תדע ככה נפחה בבית. תגיד לי, אחי מהמוני, אסביר לכל מיני הלכות. קנה את הטורקי. אחרי חודש, באים להם ופוגשים אותם. האור הראשון, המולטי מיליונר. אמא, איך הבינה, איך הזה? אמרה לו, בני היקר, יאללה, כללה, מקום הזה.
ארבע שעות השניקתי אותו לכבוד שבת, תעלה, תראה, צריך מעלית שבת פה, תעלה, תראה, תעלה, תראה. גמרנו, תעשה את זה, תמכור את הבית, תחזיר אותי לבית הזה. תעשה את זה, אני מתחננת, טעים, תשחרר אותי. מה, אמא ככה? כן, לא רוצה את זה, כללה בשבילי. בא אח השני, היא באות לסיניק, אמא, איך עומדה? נעצה קטנה על הגל, אתה אף אחד לא בא בי. אמר לו, בני היקר, תעשה טובה. קחת אותה לסיניק, תקנה לי כרטיסייה. אמר לו, למה? אני, היה לי כרטיסייה, עולה לאוטובוס. נוסעת בכיף, יורדת בתחנה, חוזרת, לוקחים אותי, מחזירים אותי. זהו, תסיבי, אין לי מקום לחנות. אין פה, אין פה, עניתי באדום לבן, גם קיבלתי דוח בשחד השוטרים, גם זה. לא נשארה, תעשה טובה, קחת לו תסיבי, תביא לי רדת הכרטיסייה. מה אם אתה 120 אלף שלי? עזוב אותי 120 אלף, תקנה כרטיסייה, תעזוב אותי. טוב. בא הבן השלישי, אברית. אמר לה, אמא, איך התוכי? מה עם החורים הבא? איך התוכי, אמא? אמרה לו, איזה תוכי, פעם אחת נתקעתי ערב שבת, לקחתי, שחטתי אותו, עשיתי ממנו עוף לשבת. מה עשית לו, מה נעשה, תוכי יפה מאוד, כן, עשיתי ממנו עוף לשבת. אומר הרב, זה המשל, מה אני משל רבותיי? בורא העולם נתן לך אלול, אני לילד עם דוד 30 יום. במקום לברך על החודש הקדוש הזה, במקום לברך, מה אתה אומר, קשה לי, יאללה הרב, יש לה איזה כולה בשבילי, אני אמור. אני מלמד תינוקות של בית רבן, אתה יכול להקל עליי, תעשה טובה. אומר, יש לי קורא עקבי, תגיד לי את הנורמל. אין לי אותך את הטורקי שסעשה, אין לי אותך הלכות, אין לי אותך זה. אתה עושה מן עופי שבת, תגיד לי. אין לי אותך עוד השילוש, תתעור על החיים שלך. אני לדודים דודי לי, הרב ירן אומר, בשנה שלו קיבלת המחלה בפה. כל גדולי הדור באו לרב ניסים יגן לבקר אותו. הרב עובדיה בא אליו בירך אותך, הרב עובדיה, השם ברך אותך וכו'. נחתן גזר דינו לא עלינו, לא על אחד מעם ישראל. אמר הרב יגן, אם הייתי יודע שבאותו שנה יגזרו עליו לא לחיים אלא הפוך, לא היה לילה אחת שבה הייתי קורע את השמיים בדמעות. לא, כל ראש השנה הייתי עומד בתפילות ואומר, קורע את השמיים רק לבטל את הגזרה הזאת. יש אנשים שרואים את ראש השנה. מה אתה מחייך אמרת? חג שמח, חג שמח, כן, אבל איך עשית? באת לשיעור תורה, התחזקת, באת לנחל יאור, באת לשער, באת לפה, שער עוד ועדה, יום שני הלכת למה? לאיזה אירוע, יום שני שעבר הייתי בשור, באתי לתת שיעור, במה אשקלון, אני לא בא מפה, חצי מהאנשים לא פה, דיברתי עם שער, שער למה לא באו, לא אולי איזה אירוע, אירוע, על אירוע אתה מפסיד שיעור, אוי ואבוי, תדע לך ראיתי בספרים, אתם יודעים מה זה הגיהנום בשמיים? פעם שאלתי, איך בורא עולם השמיים שורף את הרשעים? הרי כולם זה הילדים שלו. בנים אתם, לשם אלוקיכם. אפילו שלא עושים רצון קונה. בנים, איך אתה שורף את הבן שלך? זה לא הגיוני. אומר הזוהר, אתה יודע מה יצא הרי לך בעולם הבא? שישאירו אותך מחוץ לבית מדרש של רבי שלמה יצחקי. שאתה תשאר בחוץ. שאתה תראה איך הוא קיבל איזה גן עדן הוא קיבל ואתה לא קיבלת. הלב שלך יישרף. הנשמה שלך תשרף, תדיד, יאללה! איזה מישהו, גירד, איך זה נקרא? צ'אנס. צ'אנס. בחמש שקל. זכה בחמש אלף שקל. יואו, איזה מסע, יאללה! למה? הוא רצה למלות במאה שקל. כי אם הוא מלא במאה שקל, כמה הוא זוכה? מיליון. מה אמרה לו אשתו? עזוב אותך. תמלא בחמש שקל. מילה חמש שקל זה חמש שקל. איך הוא מרגיש בלב? וואלה, את עם המזל, חבל התחתנתי איתך. חבל התחתנתי איתך. וואלה, חבל התחתנה איתך, חבל. אה, יש לך צער, אה? יחדת לגוף קופה מיליון, אה? להחליף את הבית, הכל, אה? להיות מולטי מיליון. שנייה, ארבע מיליון, אה? חבל לשבת, נכון? נכון, זה מה שאתה אומר, תאחל לך בעולם הבא. שאתה מפספס שעור תורה על כמה זה נקרא, בבופה שמה. כן, בופה, סטרח רזה. שב תוכל כמו בן אדם. אז אתה עושה שעור תורה, אתה צריך לדעת. אלול, אני לדודים ודודים לי, לאיך ישר תגנוב פה, אני אגיד לכם את האמת, קשה לי לבוא לפה. לא על משהו, קשה לי. בשבת בא לי יצרה, אמר לי, עזוב, תשלח מישהו במקומך, עזוב, אל תלך. תבין כל כך נתן שיעור באשקלון, עזוב, עכשיו תיסע ליבנה, הלוך, תיסע, חזור, עזוב אותך, גם עד שתגע הביתה 11 בלילה, עוד לא התקלחת, איפה שורדה רביעית, איפה קריאת שמע, מחר צריך לקום מוקדם, רגע שקורקו לבוקר, עד שיחר גם בלילה, וצריך את השיעור עוד פעם יום שני, עזוב אותך. עזוב אותך, תקשר לשם, תגיד לו, אכלתי לך איזה מגיל שיעור אחר, מקסימום יצאו עליך, מה, מחכים לך, יאללה, מה אכפת לך, אין לי צערה כזה. רק זה היה חסר לך. כן. אה, אתה פה? מזל שבאת, כיף פה, אתה באירוע. אין לי צערה. אשתי אומרת לי, לך, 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 הכל בסדר.
מתח תלך, אני מקבל את 100% ממני, בלי לעשות כלום. מה לא משנה, הנה, אני עוד אין דם כזאת, זה. אבל בסוף אני, יאללה, אני אלך, אני אלך. אני אמור מחכים פה אנשים, את יום הזכרה וכו', יאללה, אני אלך. אבל זה מוסר רבותיי. עכשיו, נו, תן את כל הרגל על הגב. אל תלם מכלום, תן, תן, תחץ על הגב, חץ, חץ. אל תפחד, שמירת עין, שמירת הרבה קדושה, טהרה. צדקה, תן צדקות, אל תפחד. לא יותר מדי, שעוד שם אני בלי פרוטה על הכין, כן? אבל תן כמו שצריך, יש לך, תיתן, אל תפחד. תגיע לראש השנה, אומר הרב עובדיה, מדינת ישראל להסתפר ערב ראש השנה, למה? כי אנחנו בטוחים שהקדוש ברוך הוא הציל לו משפטנו קדוש, ברור. הגיע יום הכיפורים, המכבסה עשה את זה בתשובה, סיימנו כיפור, כולם לחיים טובים, עכשיו תהנה, תכנס את הסוכות, תהנה, תעשה עלי, תעשה... מה כאלה עושים? שאננים, שמתי. הרי זה הוא בוכה, למה הוא חוטף פצצות מבורא עולם, פצצות בפרנסה, לא הולך לו, אשתו פתאום יצאת עליו, יש לו בעוד שיש לו בית, אתה יודע למה? כי אתה לא יכול את עצמך. תחית את עצמך, אז זה מירת שמיים, השם יגזור, כולנו גזורות טובות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.